שלום לכם, שמי אביגדור שטרן, מתנדב ביחידה הבינלאומית של זקה בגרמניה. במהלך השנים בהם אני מתנדב בארגון, יצא לי לטפל במאות ואולי אפילו אלפי מקרים של איתור נעדרים, חילוץ והצלת נפגעים, איסוף ממצאים וקבורת נפטרים, מאסונות, פיגועי טרור, תאונות, התאבדויות, ועוד המון מקרים קשים. זה לא קל, זה קשה, אבל אין מה לעשות. מישהו חייב לעשות את העבודה הזאת. ולכן אני, יחד עם עוד אלפי מתנדבי משפחת זקה, בארץ ובעולם, נמצאים כאן ועושים את עבודת הקודש הזאת. היום, בפרט היום, אני מצדיע לארגון זקה וקורא לכם לאמץ מתנדב ולעשות כל מה שביכולתכם לעזור לנו, לעזור לכם. תודה.